מה זה למעשה ריבית? אנחנו כל הזמן מדברים על הריבית והריבית והריבית, והשאלה המרכזית היא בכלל מה זה? זה לא תשובה שהיא ברורה מעליה. המילה ריבית במקור היא מתקופת חז"ל, מלרבות, לרבות את הכסף. אני נותן למישהו הלוואה, הוא מחזיר לי יותר, יש לי כסף רב יותר. זה המקור של המילה. חז"ל כינו את זה דמי דחיית המעות. יש לי 100 שקלים, אני בוחר במקום ללכת איתם לארוחת ערב, להלוות אותם למישהו אחר, שהוא זה שהלך לארוחת ערב, והוא יחזיר לי את הכסף ב10 תשלומים של נניח 11 שקלים, אז 10 שקלים עודף שהוא יחזיר לי, הוא ירבה את הכסף שלי, ובגלל שהסכמתי לדחות את ההנאה ולתת את ההנאה בהווה למישהו אחר, אז יש לי איזשהו דמי דחייה שאני קיבלתי. זה למעשה ההגדרה ריבית. אם שמעתם אי פעם את ההגדרה, המחיר של הכסף, אז זה כמובן הגדרה שהיא שגויה. זה מחיר שכירות הכסף, לא מחיר הכסף. כאשר אני שוכר מכונית ומשלם עליה 1,000 שקלים, אז 1,000 השקלים האלו זה דמי השכירות של המכונית, זה לא העלות של המכונית, וגם 10 שקלים ריבית, זה לא המחיר של הכסף, זה המחיר של מישהו שכר ממני את הכסף עד שהוא יחזיר אותו. זה חשוב לדעת. אם רוצים לדעת מה מחיר הכסף, אז צריך תמיד להסתכל על מטבע אחר שאיתו אני קונה שקלים. נגיד אם אני קונה שקלים באמצעות דולר, אז קצת פחות משליש דולר זה מחיר השקל. אם אני קונה בלירה מצרית, אז 20 לירה מצרית זה שקל וכן הלאה. זה אפשר להסתכל כמחיר הכסף, או באמצעות סחורה. אני יודע, 70 שקלים, זה אפשר להגיד שזה מחיר של ספר אחד של רימון או משהו מהסוג הזה. בסדר? אבל לא צריך להתבלבל, ואם אתם שומעים מישהו שאומר שריבית זה מחיר הכסף, אפשר תמיד לתקן אותו. במקורות שלנו אנחנו ראינו את המילה ריבית עם שתי משמעויות, פעם אחת במונח נשך ופעם אחת במונח, כמו שאמרתי, לרבות, וזה בעצם תלוי מאיזה צד מסתכלים על הדבר, האם אני המלווה או הלווה. המלווה יהיה לו יותר כסף והריבית הרבתה את עונו. הלווה לעומת זאת, אפשר להסתכל על זה כנשך. הרמב״ם תיאר את זה כמשהו שהוא דומה לנשיכת נחש. בהתחלה זה נראה כמו דקירה קטנה ברגל, אבל ההרס לאט לאט עולה, ואם לא נעצור את זה בזמן, זה יכול אפילו להרוג אותנו. ואני חושב שזה דימוי די טוב, זאת אומרת, אנשים שמתחילים להתעסק עם הלוואות, בהתחלה נראה להם שזה שטויות, וזה סכום שהוא נורא קטן, ואני יכול לעמוד בזה, כמו שאנשים פעמים אומרים לי, אבל זה הולך ומחריף, ואם לא מטפלים בבעיה, אז היא בהחלט יכולה להביא אותנו למקום שהוא לא טוב מבחינה כלכלית. מי קובע את הריבית למעשה? שוב, אני רוצה לנפץ כל מיני דברים, כי אני חושב שזה חשוב לנפץ את זה, כי המון פעמים אנחנו שומעים כל מיני דברים בתקשורת בנוסח הנגיד צריך להוריד את הריבית, הנגיד צריך ככה, הנגיד צריך ככה. פוליטיקאים ועיתונאים מאוד אוהבים להעביר לציבור את המסר שהציבור לא אשם. נניח שהייתם מתפרנסים מרייטינג, מזה שאנשים הסתכלו בטלוויזיה ויראו אתכם, אז מסר מאוד לא מועיל מבחינתכם בתור תחנת שידור, זה היה להגיד לציבור אתם אשמים במה שקורה לכם, תיקחו אחריות על החיים שלכם, ישר הייתי ציבור מעביר תחנה. אותו דבר פוליטיקאי שרוצה שיצביעו בשבילו, הרבה יותר נוח זה להגיד מישהו אחר אחראי, הנגיד לא בסדר, הנגיד ככה, הנגיד ככה.
זה ציוץ של אחד הפוליטיקאים, בכוונה מחקתי את השם כי זה לא רלוונטי מי, סך הכל משני הצדדים יש את אותו ניסיון פרסונליזציה של הדברים והשחרה של המחליט כסוג של כלי עבודה ביצירת אהדה. אנחנו פה כדי להבין א' שעובדתית זה לא נכון, הנגיד מוסר את החלטת הריבית פעם בחודש או בחודשיים, אבל הוא לא מחליט אותה, מי כן מחליט מה תהיה הריבית, אז האמת שזה מנגנון שסך הכל הוא מאוד יפה, יש ועדה מוניטרית בבנק ישראל, בדרך כלל 6 חברים, אחד יתפטר, כרגע זה 5, מתוכם רק 3 הם עובדי בנק ישראל בכלל, עוד 2 מהאקדמיה, ובדרך כלל יש עוד אחד או אחת מהתעשייה הפיננסית, ולמעשה הוועדה הזאת מחליטה את החלטות הריבית בהצבעה ברוב קולות, והרבה פעמים יש גם מחלוקות בתוך הוועדה, הפרוטוקולים הם חשופים לציבור באתר בנק ישראל, אפשר ממש לראות מה הפרוטוקול ומה הדעות השונות שהושמעו בדיוני הריבית, קחתי דוגמה מאחד הדיונים האחרונים, אז בסוף אפשר לראות שבתוך 4 חברים מתוך 5 הצביעו על לעלות ב0.5% וחבר אחד תמך בהעלאה של 0.25% בלבד, זאת אומרת יכול להיות בכלל שהנגיד הוא זה שהצביע בעד להעלות העלאה קטנה של הריבית ולא זה, אבל זה החלטה שהיא ברוב קולות והוא בסוף מוסר אותה, הם לא מפרסמים מה השמות של כל אחד, מה הוא אמר, אבל זה לא מאוד חשוב לנו, מה שחשוב זה להבין את העיקרון באמת, שכל פעם שאומרים לכם, נגיד ככה, נגיד ככה, נגיד ככה, זה מישהו שמנסה לעשות עליכם מניפולציה, וממניפולציות צריך להיזהר, ולמעשה ככל שאנחנו נתרחק מאנשים שעושים עלינו מניפולציות, בין אם זה עיתונאים, פוליטיקאים, חברים שלנו, לא יודע, ככל שנתרחק מזה, אז הדברים האלה פחות יגיעו ופחות אנשים ישתמשו בזה, ושוב לדעתי מצבנו כחברה יהיה טוב יותר. מה זה בעצם, דיברנו על מה זה ריבית או ריבית בנק ישראל שהיא זאת שמשפיעה על כמה אנחנו משלמים, בואו רגע נבין מה זה אותה ריבית שכל פעם בהחלטת בנק ישראל קובעים אותה. אז יש לנו את הבנקים המסחריים שמולם אנחנו עובדים, לאומי, פועלים, מזרחי ואחרים, שזה הבנקים שמצד אחד יש לקוחות שנותנים להם פיקדונות, מצד שני לקוחות אחרים שלוקחים הלוואות, והבנק הזה חי בעצם מהפער בין כמה שהוא משלם על הפיקדון לכמה שהוא משלם על ההלוואות. אבל אם בבת אחת יבואו הרבה אנשים וימשכו למשוך את הפיקדון, אז עלול להיות מצב שבו הבנק לא יהיה לו מספיק כסף לתת, כי כסף הוא מלווה הלאה, ויכול להיות פה בעיית נזילות שתסכן את יציבות הבנק. כדי למנוע מצב כזה, בנק ישראל בעצמו מאפשר לבנקים המסחריים מצד אחד לשים אצלו פיקדונות, ומצד שני לקבל ממנו הלוואות. הריבית בנק ישראל שעליה אנחנו מדברים כל הזמן זה האמצע בין מה שהוא גובה מהבנק המסחרי שלוקח ממנו הלוואה למה שהוא נותן לבנק המסחרי כשאותו בנק שם אצלו פיקדון, זה מה שקרוי ריבית בנק ישראל, כאשר ריבית בנק ישראל ועוד 1.5% זה מה שאנחנו מכנים ריבית הפריים, שזה הריבית שהציבור הרחב מכיר כנקודת ייחוס להלוואות ופקדונות. מאיפה השם הזה פריים? אז פריים באנגלית זה טוב או בכיר או נבחר, פריים מיניסטר, בכיר השרים, ראש הממשלה, כן? פריים לוקיישן, מקום טוב, פריים טיים, זה הזמן שידור הכי טוב בטלוויזיה, שאתם בחרתם להיות איתי במקום לצפות במה שמשודר, פריים
וכן הלאה, ויש לנו את הסאב פריים, שזה פחות טוב מהפריים, ואת ריבית הפריים. מה זה למעשה ריבית הפריים? זה הריבית שבה לווה סביר יקבל הלוואה מהבנק. נכנס לווה סביר לבנק הפועלים, אומר אני רוצה הלוואה, הריבית בנק ישראל שהיא ועוד 1.5%, התוצאה של זה, זה כרגע 6.2%, זה הלוואה שאפשר להסתכל עליה כהלוואה ללווה סביר. במשכנתא פעמים רבות הבנק מתייחס לאותו לווה לא כלווה סביר אלא כלווה מצוין, כי יש לו בטוחה את הדירה והוא יודע שבוודאות הוא יקבל את הכסף חזרה, ולכן הוא מוכן לתת נגניח פריים פחות חצי, ואז במקום 6.2 אפשר לקבל ב-5.7, ויש לווים שהם לווים חלשים, אז במקום בפריים הבנק ב-6.2, הבנק אומר פריים פלוס 1, ואז זה 7.2, ולמעשה יש פה משרת מאוד מאוד גדולה, אבל מה שחשוב זה להבין את העיקרון, בסדר? את התפיסה.